שינוי נוסף שעשינו השנה זה להכניס תוכנית ניהול מתקדמת מאוד מבחינה טכנולוגית. המאמנים מזינים את כל המידע שלהם, תוכן אימונים, דוחות לאחר משחק, סטטיסטיקות של שחקנים. שם יש לנו את כל הבקרה של כל המחלקה במקום מרוכז. במחלקת הנוער שלנו אנחנו מאוד מאמינים בללמד ילדים כדורגל, לכן אנחנו בונים להם שאלונים ומבחנים, שולחים להם ישירות לפלאפונים על מה הם היו עושים בכל מיני סיטואציות, איזה חומר הם הבינו יותר, איזה חומר הם הבינו פחות, ולפי זה אנחנו בונים את התוכנית החודשית של החודש שלאחר מכן. אנחנו במחלקה מאמינים בתהליך, בדרך ארוכה, שכוללת מקצועיות, הנאה וכדורגל שמח.